איך ניתן לחנך ילד קטן? הוא בכלל לא מתקשר איתך, הוא לא מבין אותך, הוא לא יודע מה טוב ומה רע, הוא לא יודע אפילו אם מה שאתה מסביר לו, הצעד הבא הוא הצלחה או כישלון. מה אתה כמבוגר יכול לעשות לאותו ילד קטן? באותה מידה אתה כילד קטן, שרוצה להוביל שינוי כלשהו בחיים, אבל מבין שהראש שלך הוא קטן, ואין לך הרבה מושגים והבנה. איך תוכל לשכנע את עצמך ללכת בדרך הנכונה ולעשות את המעשה הנכון והטוב? שימו לב טוב, אין אדם בעולם שנולד ללא שתי תאוות והן נכונות לגביו אפילו מגיל 0. התאווה הראשונה היא תאווה למתוק, סוכר וכל הדומים, והתאווה השנייה היא תאווה לכבוד. אין ילד שאתה מוחא לו כפיים והוא לא מתחיל לפרוח ולשגשג. אין ילד שאתה שם אותו על מרכז השולחן וכולם רוקדים מסביבו והוא לא מתחיל להתנפח מרוב גאווה. זה בטבע של כל אחד מאיתנו, וזה לפעמים גם מוביל אותנו לדברים שליליים. באותה מידה יש צורך להוביל את זה לדברים חיוביים. זה לא יהיה נכון לבוא לילד ועל כל דבר טוב שהוא יעשה להעניק לו ממתק, כי זה ממש לא בריא. אבל באותה מידה יהיה נכון יותר להעניק לו הרבה מאוד כבוד על כל צעד שהוא יעשה. אם פעם הוא ויתר, פעם הוא עשה מעשה חסד, התנהג יפה, התחשב, ואפילו רק אסף את הצעצועים, למחוא לו כפיים, להודיע לכולם עד כמה הוא ילד מדהים ונפלא, במיוחד אם הייתה לו מידה שהיה לו קשה לשבור אותה, ומדי פעם בלי כוונה הוא מצליח להפסיק מדי פעם להכות את אחיו הקטן. מיד להתקשר לסבא ולסבתא ולספר להם על הנסיך המדהים שיש להם, על הצדיק שהופך את העולם בכדי לשמור על אחיו הקטן. התאווה הזו של הכבוד היא מאוד מאוד טעימה. היא תיתן לילד את הצורך ואת התחושה לטעם של עוד. ככל שתעשה את זה יותר, תעניק לו יותר ויותר את האפשרות להשתנות וללכת בדרך טובה. תתפלאו, זה נכון בילדים, זה נכון בבוגרים וזה נכון אפילו במבוגרים. כל אחד מאיתנו אוהב כבוד. אין אדם בעולם שלא מוכן לשנות דרך בכדי לקבל כבוד. תעניק את הכבוד האמיתי, תיישר את הדרך ותופתע אפילו אתה מהתוצאות. בהצלחה רבה וברוכים תהיו.